התחום הזה של תקנות סדר הדין קרוב לליבי. יש טוענים שזה קצת, איך נאמר, יוצא דופן בלשון עדינה, אבל אני מודה באשמה. כפי שאתם יודעים, בתחילת השנה נכנסו לתוקף תקנות חדשות, כן, שהביאו לשינוי, לטעמי שינוי דרמטי. אני לא אדבר לא על רפורמה ולא על מהפכה, אני אזכיר מונח אחר שהאנגלים מדברים עליו בהקשר לתקנות החדשות באנגליה, וזה נקרא שינוי, המונח שינוי תרבותי או cultural change. כפי שאתם יודעים, התקנות הקודמות שלנו, אם הולכים ובודקים את מקורן, אנחנו נגיע למאה ה-19 באנגליה. והגיעה העת לעשות שינוי. באנגליה נעשה שינוי בשנת 1999 בעקבות הדוח של הלורד וולף, ולאחר אנגליה גם פרובינציות בקנדה ובאוסטרליה, מדינות באוסטרליה, ערכו שינויים דומים. אני לא מתכוון לעסוק בפרטים של התקנות, אלא הסתכלות על, בעיקר בסוגיה של התובנות עליהן מבוססות התקנות. האנגלים וגם האוסטרלים והקנדים מדברים כאמור על שינוי תרבותי, על cultural change, ואני בהחלט מסכים שמדובר בשינוי מהותי בהסתכלות ובגישה לגבי תקנות סדר הדין האזרחי. השינוי מבוסס לטעמי על שתי תובנות מרכזיות. האחת, הכרה בכך, הכרה מפורשת בכך, שהמשאבים העומדים לרשותה של הרשות השופטת, כמו לצורכי מערכות ציבוריות אחרות, הם משאבים מוגבלים. במצב של משאבים מוגבלים, לא ניתן להימנע מקביעת סדרי עדיפויות ומעריכת חישובים, חישובים גסים כמובן, של עלות מול תועלת. זו התובנה הראשונה. התובנה השנייה אומרת שבעת קבלת החלטות, גם על ידי השופט או השופטת בהליך מסוים, יש להתחשב לא רק באינטרסים של בעלי או בעלות הדין בתיק המסוים, אלא יש להתחשב גם באינטרסים של כלל בעלי הדין. עכשיו, אם אנחנו בוחנים את התקנות, אז לעניין אותו שינוי תרבותי, אנחנו צריכים לבחון את עקרונות היסוד שבתקנות 1 עד 5א. ואני מפנה לגבי אותם שתי תובנות שציינתי, ראשית לתקנה 2 לתקנות החדשות, שמדברת על הליך שיפוטי ראוי והוגן, וקובעת שההליך כאמור מתקיים במערכת שיפוטית עצמאית, המנהלת הליכים ופוסקת בהם, אני מצטט, באופן שוויוני, מידתי ויעיל. ואני מדגיש את העניין של מידתי ויעיל. ומי שיבחן את התקנות האנגליות, לאחר תיקון מסוים שנעשה שם, ימצא את הביטוי proportionate cost, כלומר עלות מידתית. אצלנו לא מדובר על עלות בתקנה 2, אבל על מידתיות מדובר בהחלט בתקנה 2. בסוגריים אני אוסיף שאני מציע לכל אחד ואחת שמתעניינים באותו שינוי שנעשה אצלנו, לערוך השוואה בין התקנות הראשונות אצלנו, תקנות 1 עד 5א, לבין התקנות האנגליות מ-1999, תקנות 1.1 עד תקנה 1.4, שתקנות אלה באות באנגליה תחת הכותרת The Overriding Objective. זה עניין אחד, הזכרתי את תקנה 2. בנוסף לתקנה 2, יש להזכיר את תקנה 5, שכותרתה איזון אינטרסים. התקנה מורה שעל בית המשפט לאזן בין האינטרס של בעלי הדין לאינטרס הציבורי. וקיימת הגדרה בתקנה
5 של האינטרס הציבורי, נאמר שם, מדובר שם על נגישות לבתי המשפט, לרבות דיון משפטי, אני מצטט, צודק, מהיר ויעיל, חיסכון במשאבי זמן ועלויות. כלומר, אנחנו מוצאים בעקרונות היסוד הד לאותן שתי תובנות שציינתי, כן? שוב, אני מזכיר את תקנה 2 ואת תקנה 5. הנקודה הבאה שאני רוצה להתייחס אליה היא, וגם זאת בקיצור, איכן אנחנו מוצאים בתקנות החדשות אמירות שונות או הסדרים שונים, מבלי להיכנס לפירוט יתר, שבהן מוצאים ביטוי לאותן שתי תובנות שציינתי. דבר ראשון, אני מציין את האחריות לניהול ההליך. תקנה 3א מדברת במפורש על כך שהאחריות לניהול ההליך ומוטלת על בית המשפט, ועל בית המשפט ליזום מהלכים לקידומו של ההליך. כאן אנחנו רואים בהחלט שינוי לעומת המצב הקודם, שהמחשבה המקורית באנגליה, שאנחנו חוזרים שנים לאחור, וגם אצלנו הייתה שבעלי הדין, ובעיקר פרקליטיהם, שולטים על ההליך. לא עוד. אני מסכים שגם בפסיקה ישנה לפני התקנות החדשות, אנחנו מוצאים סימנים לכך שהאחריות מוטלת על בית המשפט, אבל זו הפעם הראשונה שהדבר נאמר במפורש. בנוסף לעניין של האחריות, אז בתקנות החדשות אנחנו מוצאים הסדרים שונים שמיועדים להביא לכך שההליכים האזרחיים יסתיימו בשלבים מוקדמים, בוודאי לפני שמיעת הראיות. הנקודה היא שבכך יושג חיסכון במשאבים. צריך לזכור שצרכן הזמן הגדול של בתי המשפט האזרחיים וגם הפליליים, זה השלב של שמיעת הראיות. זה צרכן הזמן הגדול. ומה נעשה לעניין זה? ובחלק מהדברים אין אכן חידוש. דבר ראשון, אני מזכיר את הדיון המקדמי בין בעלי הדין. בסוגריים אני חייב לומר שעדיף היה לא להשתמש בביטוי דיון, אלא שיח מקדמי. משום שאמירת דיון מתייחסת לבית המשפט, שבעוד שבשלב הזה, בשלב של מה שמכונה בתקנות דיון מקדמי, בית המשפט איננו מעורב. אני מציע להאמיר לשיח מקדמי. זה דבר ראשון. דבר שני, העניין של פגישת המהות, כן? מידע, היכרות ותאום, שעל פי התקנות החדשות חל העניין הזה של פגישת מהות רק בבתי משפט השלום. אני מקווה שבהמשך הדרך יחילו את החובה הזאת גם בבתי המשפט המחוזיים. וההסדר הנוסף, ששוב, גם בו אין חידוש, כפי שאין חידוש דרמטי בעניין המהות, שחל בחלק מבתי משפט השלום עוד קודם לכן, זה העניין של קדם המשפט, כן, שהוכנס כבר לפני כמה עשרות שנים אצלנו. אחת המטרות שלו, ברור, שהיא להביא לסיום ההליך בשלב מוקדם. בסוגריים נוספים, אני אזכיר גם שני תפקידים נוספים חשובים שאותם יצרו בהחלט התקנות החדשות, וזה המזכיר המשפטי והעוזר המשפטי. אני מזכיר אותם משום שהרעיון פה, אני חושב, הוא רעיון חשוב מאוד. להוריד מן השופטים והשופטות את הנטל לעסוק בעניינים טכניים. אני חייב לומר, כמי שעסק בשפיטה, שחלק גדול מזמנם של השופטות והשופטים מוקדש לעניינים שוליים, עניינים טכניים. ואני חושב שהעניין של המזכיר המשפטי והעוזר המשפטי, חידושים, שני חידושים חשובים מאוד. כמובן, השאלה הגדולה היא אם אכן הם ייושמו. שוב, סוגריים בסוגריים, יש בעיות בעניין הזה, אני מבין, אבל אני מקווה מאוד שבתקופה הקרובה אכן הנהלת בתי המשפט תגיע להסדר עם העובדים ואפשר יהיה אכן ליישם את ההוראות של התקנות בנושא הזה, וכך להביא באמת להקלה בנטל
שמוטל על השופטים והשופטות בהיבט הטכני. מכאן אני רוצה לעבור לעסוק בטיעון המרכזי העקרוני שמועלה נגד ההסדרים ונגד העקרונות היסוד, נגד התובנות שציינתי, אותן תובנות שמדברות על התחשבות במשאבים המוגבלים והתחשבות באינטרסים של כלל המדיינים, לא רק באינטרסים של המדיינים בתיק הספציפי. הטענה היא שמטרת העל של כל הליך משפטי היא חשיפת האמת והשגת תוצאה נכונה ופתרון צודק. אי אפשר להתווכח, ברור שזו המטרה העליונה של כל הליך משפטי, והדבר נאמר במפורש בתקנה אחת לתקנות, שמדברת על הגעה לחקר האמת והשגת תוצאה נכונה ופתרון צודק. אני מודה, ואין מנוס מכך, שקיימת סתירה מסוימת בין המטרה של חשיפת האמת, השגת תוצאה נכונה ופתרון צודק, לבין אותן שתי תובנות שציינתי, משאבים מוגבלים והתחשבות באינטרסים של כלל המדיינים. הטענה שלי היא פשוטה, שקיימות הצדקות או צידוק או צידוקים לכך שאותן מטרות על אינן בגדר ערכים מוחלטים. ואני אראה שגם טרם לפני התקנות החדשות, בלי שהדבר נאמר במפורש, הייתה במסגרת המשפט הנוהג הכרה בכך הכרה והתחשבות במגבלות של משאבים. זה דבר אחד. דבר נוסף שאני אתייחס אליו ואני אראה אותו, שגם במערכות ציבוריות אחרות, ואני אתייחס דווקא למערכת הבריאות, קיימת התחשבות במשאבים מוגבלים. תחילה לגבי עניין של משאבים מוגבלים. אני אביא דוגמאות מתחומים שונים של המשפט, והראה שגם לפני התקנות החדשות הייתה התחשבות במשאבים מוגבלים, שוב, בלא שהדבר נאמר במפורש. תיקחו את העניין של מוטב פלילי. כן, כפי שאנחנו יודעים, ברוב התיקים הפליליים דן שופט, שופטת אחת, כן? ובתיקי פשע חמור יש לנו מוטב תלתה. אני חושב שאם לא כולנו, רובנו נסכים שעשיית הצדק והשגת תוצאה נכונה וחשיפת האמת טובה יותר במוטב מאשר בדן יחיד. אז ניתן לשאול מדוע שלא יושב מוטב של שלושה בכל תיק פלילי. אני חושב שלא צריך להכביר מילים, כן? מה יקרה להליכים הפליליים אם יקבע שבכל תיק פלילי צריכים לשבת שלושה שופטים, כן? הדבר לא מתקבל על הדעת. אחד. שניים, תחשבו על הנושא של הסדרי טיעון, כן? הסדרי טיעון על פני הדברים, איך נאמר, זה לא מתיישב בצורה כל כך טובה עם חשיפת האמת והשגת תוצאה נכונה בהליך פלילי, משום שמדובר בהסכם שנעשה בין התביעה לבין ההגנה, ולא על הכרעה של בית המשפט לאחר שמיעת ראיות. אנחנו עוד יודעים, לפי מחקר שנעשה בארץ, שבישראל, בבתי משפט השלום, 75%, כ-75% מהתיקים הפליליים מסתיימים בהסדרי טיעון. בבתי המשפט המחוזיים כ-86%. עכשיו, מדי פעם עולים רעיונות לבטל הסדרי טיעון. עכשיו, לאור הנתונים שנתתי, והם נמוכים יחסית לארצות הברית, ברור לכל אחד מה יקרה אם יבטלו הסדרי טיעון, כן? קטסטרופה מבחינת האכיפה הפלילית, כן? התיקים יימשכו שנים, עוד שנים רבות, עד שתינתן הכרעת דין, גזר דין, מי יודע.
יש טענות שכיום העניינים מתנהלים בעצלתיים בתחום הפלילי, ואולי גם בתחום האזרחי, הטענה אומרת. אבל תארו לעצמכם מה יקרה אם לא יהיו הסדרים, הסדרי טיעון. קטסטרופה נוראה. אלה הדוגמאות מהתחום הפלילי, אני אביא דוגמאות מהתחום האזרחי, שגם בהן אנחנו רואים התחשבות במגבלות של משאבים. תחשבו על סמכות עניינית של בתי המשפט. כן, כידוע, סמכות בית המשפט השלום מוגבלת לתביעות כספיות עד 2.5 מיליון. כן, אפשר לשאול, מדוע שכל התיקים לא ישמעו בפני שופטים של בתי המשפט המחוזיים? כן, פה אנחנו רואים שוב הבחנה על בסיס מידתי, מה שהאנגלים קוראים proportionate cost. כן, זו דוגמה אחת. תחשבו על העניין, הזכרתי הסדרי טיעון, על הדחיפה המוצדקת אצלנו לפשרות, ללכת בדרך של סעיף 79א א', גישור ובוררויות. כן, שוב, זה מוביל לכך שההליכים אזרחיים או סכסוכים אזרחיים אינם מסתיימים על דרך שמיעת ראיות ומתן פסק דין על יסוד הראיות שהובאו. תחשבו על מה שקיים היום בתקנות, וגם היה בתקנות בעבר, דיון מהיר, תביעות כספיות עד 75,000 שקל. פרוצדורה, סדר דין מיוחד. כן, הסדר הדין המיוחד הוא סדר דין ששונה מזה שבתביעות מעל 75,000 שקל. גם פה אנחנו רואים התחשבות בנושא של המשאבים המוגבלים. תחשבו על בית משפט לתביעות קטנות, שתקרת הסמכות שלו היום 33,800 שקל. כן, אז שוב סדר דין מיוחד. מדוע? משום שאומרים, אנחנו, הציבור, לא ישקיע בתביעות בסכומים נמוכים את אותם משאבים שיושקעו בתביעות בסכומים יותר גבוהים. כן, בקיצור, אנחנו רואים שגם בתחום האזרחי וגם בתחום הפלילי בפועל, ועוד לפני התקנות האלה, יש התחשבות במגבלה של משאבים. אין דינו של תיק אחד כדין אחר מבחינת המשאבים הציבוריים המושקעים. ואני חייב לומר, גם מבחינת המשאבים הפרטיים, אני בטוח שיש התחשבות, אולי לא לגבי כל מתדיין, אבל לגבי רבים מן המתדיינים. ועכשיו אני אביא דוגמה משותפת לתחום האזרחי ולתחום הפלילי. כן, תחשבו על העניין של מה שנקרא גלגול שלישי. זאת אומרת, הליך שמתחיל בבית משפט שלום, בין אם פלילי או אזרחי, ערעור או ברה לבית המשפט המחוזי, ובקשת רשות ערעור לבית המשפט העליון. אפשר לשאול, מדוע שיהיו רק 3 דרגות? הרי יש סיכוי שאם נוסיף עוד דרגה, התוצאה לאחר 4 דרגות, לאחר 4 שלבים, תהיה יותר נכונה ויותר צודקת. ולמרות זאת, איננו מוסיפים עוד מדרגה. כן, מדוע? שוב, מגבלה של משאבים. ובהקשר של גלגול שלישי, אציין עוד נקודה. אחד הכללים שקבע בית המשפט העליון לגבי מתן רשות ערעור בגלגול שלישי, הוא שאפילו אם ההחלטה בבית משפט שלום, פסק הדין בבית משפט שלום ובית המשפט המחוזי הייתה שגויה, זה לא יביא בהכרח לפתיחת שעריו של בית המשפט העליון. מדוע? מה הצדקה? שוב, העניין של המשאבים המוגבלים בעניין הזה של בית המשפט העליון. תארו לעצמכם שאפשר היה להגיש ערעור בזכות לבית המשפט העליון בגלגול שלישי. כן, כבר ככה בית המשפט העליון, איך נאמר, עמוס תיקים, וזה עוד לשון עמתה. כן, אז אם אפשר יהיה להגיע אליו בזכות, ברור מה תהיה התוצאה. כלומר, אנחנו רואים שגם לפי המצב המשפטי דהיום, דהיום אני מתכוון עוד לפני התקנות החדשות, יש התחשבות. עכשיו אני אעבור לעניין אחר, וזה הנושא, הזכרתי, ערכים מוחלטים. האם חשיפת האמת, השגת תוצאה נכונה ופתרון צודק, הם ערכים מוחלטים? ו-
ואני אראה גם כאן שאין מה לדבר על כך שמדובר בערכים מוחלטים. אני אביא, אתייחס לדיני חיסיון, להלכת יששכרוב, הגנה מן הצדק, בסוגריים גם מזכיר את העניין של פירות, הדוקטרינה של פירות העץ צמורל, שלא קיימת אצלנו, אבל שכנראה עומדים לדבר עליה. יש לנו כאן מומחה גדול לדיני חיסיון, השופט עמית, שלאחרונה כתב ספר אב קרס בנושא של חסיונות. החסיונות אצלנו, נדמה לי כולם, אם לא כולם, אז רובם, הם אינם חסיונות מוחלטים. ויתקן אותי השופט עמית אם אני טועה. תשימו לב, מה קורה בדיני חיסיון? יש לנו ראיה רלוונטית, ראיה שעשויה, עלולה להשפיע על תוצאות המשפט, אבל אנחנו אומרים שלא ניתן להציג אותה לבית המשפט. כן? תחשבו על חיסיון בין בני זוג, או חיסיון עיתונאי, כן? או חיסיון של גישור למשל, אולי זו דוגמה לא כך טובה. מכל מקום, מדוע חיסיון בין בני זוג? אנחנו אומרים שאנחנו מעדיפים את שמירתו של התא המשפחתי על פני השגת האמת. לגבי חיסיון עיתונאי, אנחנו מעדיפים את חופש העיתונות, את זכות הציבור לדעת, על פני חשיפת האמת. הרי אילו הייתה מתקבלת הראיה, אילו ניתן היה להציג אותה, אולי התוצאה הייתה משתנה. ולמרות זאת, לא מאפשרים את הצגת הראיה. הזכרתי הלכת יששכרוב, כלומר פסילת ראיות לא על פי הוראה חוקית אלא מכוח הפסיקה, כן? אז שוב, אנחנו מעדיפים פה ערכים אחרים, ביניהם שמירה על היושרה של בית המשפט, הרתעה של המשטרה והפרקליטות מפני מעשים לא חוקיים, ואנחנו אומרים על כן הראיה לא תתקבל. תחשבו על הגנה מן הצדק שפותחה התחילה בפסיקה ולאחר מכן הוכנסה לחוק סדר הדין הפלילי בסעיף 149-10. אז הסעיף מדבר על כך, אומנם על טענה מקדמית, במצב בו הגשת כתב האישום וניהול ההליך, ואני מצטט, עומדים בסתירה מהותית לעקרונות של צדק והגינות משפטית. כלומר, אנחנו מונעים, במרכאות או שלא במרכאות, מבית המשפט להגיע לתוצאה נכונה. יכול להיות שהנאשם, אילו המשפט היה מתנהל כסדרו עד סופו, היה מורשע, אבל למרות זאת, בשל הגנה מן הצדק, הוא לא, איננו מורשע. שוב, אנחנו רואים ערך אחד, או ערכים מסוימים, שגוברים על חשיפת האמת והשגת תוצאה נכונה. אני אזכיר גם את פירות העץ המורעל, כן? שזו דוקטרינה שקיימת בארצות הברית, שעכשיו אני מבין מדברים על אימוצה בישראל באמצעות חקיקה. אז גם שם, זה דומה בעצם להיגיון של סעיף 149-10, כן, של הגנה מן הצדק, אלא זו הרחבה, כן, הרחבה גדולה מאוד, כן. ברור, משום שבמקרים של פירות העץ המורעל, איננו מאפשרים הגשת ראיות, נקרא להם נגזרות, בשל הרצון להעדיף ערכים מסוימים על פני חשיפת האמת. הטענה הבאה שלי היא שגם במערכות ציבוריות אחרות ולא רק במערכת המשפט מתחשבים במגבלות של משאבים. ואני בכוונה, כאמור, מתייחס למערכת הבריאות. מדוע אני בכוונה מתייחס למערכת הבריאות? משום שמערכת הבריאות, לעתים, אני מודה, לא תמיד, עוסקת בעניינים של חיים ומוות. וגם שם, אנחנו מיד הרי, יש בהחלט התחשבות. אז הטענה שלי, אם במערכת הבריאות מתחשבים במגבלה של משאבים, קיימת הצדקה מלאה להתחשב במגבלה של משאבים, גם במערכת שעוסקת בעשיית צדק, חשיפת אמת, השגת תוצאה נכונה ופתרון צודק. אני אדבר, אזכיר בקיצור, ועדת הסל, בדיקות סקר, ממוגרפיה ובתי חולים בפריפריה.
ועדת הסל. אנחנו קוראים לעתים קרובות, אחת לשנה בעצם, כן? לא לעתים כך קרובות, תודה לאל, אחת לשנה, על דיונים בוועדת הסל. כן? יושבת ועדה נכבדה מאוד, ודנה בשאלה איך לחלק כספים שהממשלה נותנת מדי שנה לצורך תרופות חדשות וטכנולוגיות חדשות בתחום הרפואה. הממשלה מקציבה סכום X, כן? ואז הם צריכים לשבת, לקבוע סדרי עדיפויות. ובסופו של יום, אנשים מסוימים, חולים מסוימים, נותרים בלא סעד, בגלל המגבלה של משאבים. כן? אני לא רוצה, אפשר לחשוב על כל מיני דוגמאות, על סכומים פנטסטיים, על מיליונים, מיליון דולרים לתרופה לשנה, כדי להאריך חיים של בן אדם אחד בשלושה חודשים, ויש 100 אנשים כאלה במדינת ישראל, תארו לעצמכם, כן? אז אין מנוס מלקבל הכרעות קשות מאוד, כן? עכשיו, אז ישאלו אותי, מה מיוחד בתקנות החדשות? התקנות החדשות, באמת, המיוחד שבהן, שהן מדברות על העניינים האלה, כן? עד כה לא דיברו במפורש בתחום הדיון האזרחי, וגם לא בתחום של הדיון הפלילי, על המגבלות האלה, על ההתחשבות במשאבים מוגבלים, כן? והיום, סוף סוף, בתקנות החדשות, מוצאים זאת. עניין, סוגיה נוספת שאני רוצה לדבר עליה, זה הנושא של מחדלים בעלי הדין. של בעלי הדין. כל מי שעוסק בשפיטה או בעריכת דין יודע שיש בעיה לא פשוטה של מחדלים של בעלי דין. למשל אי הגשת מסמכים במועד, בקשות דחייה אינסופיות כאשר אין הצדקה אובייקטיבית לדחות את הדיונים, אי התייצבות בזמן, בקשות לתיקון כתבי טענות מסיבות שונות שאינן מספקות. עכשיו תשימו לב, בכל המקרים האלה יש השלכה משמעותית על משאב הזמן השיפוטי במובן זה, ועל בעלי הדין האחרים שתיקיהם תלויים בבתי המשפט. והשאלה, איך אנחנו מתמודדים עם הבעיות האלה? עכשיו אני אביא דוגמה מאנגליה, מפסק דין של בית המשפט העליון של בריטניה שניתן ב-2014. אני חושב שהיא דוגמה מצוינת שכל עורך דין וכל שופט או שופטת צריכים לקחת אותם בחשבון. מקרה שנקרא פרינס אבדול עזיז נגד אייפקס, APEX, פסק דין כאמור מ-2014. עכשיו, מה היה שם? תביעות הדדיות. הוגשו לערכאה הדיונית באנגליה, אחד הצדדים הוא נסיך סעודי. עכשיו, אחת התביעות הייתה, נגד הנסיך הסעודי, הייתה תביעה על 6 מיליון דולר, אוקיי? עכשיו, הנסיך הסעודי נדרש לתת תצהיר גילוי מסמכים. הוא לא נתן תצהיר גילוי מסמכים, הוא טען שלפי הכללים בממלכה של סעודיה, נסיכים לא אמורים לתת תצהירי גילוי מסמכים. הוגשה בקשה נוספת לחייב אותו לתת תצהיר גילוי, ואז בית המשפט האנגלי, הערכאה הדיונית, אמרה, אם אתה לא תיתן תצהיר, נמחוק לך את כתב ההגנה. האנגלים קוראים לזה unless order, כן? אם לא תעשה כך וכך, אז התוצאה תהיה כך וכך. עכשיו, הוא לא הגיש תצהיר, כן? ואז בית המשפט, הערכאה הדיונית באנגליה, מחקה לו את כתב ההגנה, ונתנה פסק דין על 6 מיליון דולר. אז אולי מישהו יגיד לי, 6 מיליון דולר לנסיך סעודי זה לא הרבה כסף. נו, עדיין 6 מיליון דולר. התיק עלה לערכת הערעור, והגיע לבית המשפט העליון של בריטניה. ברוב של 4-1, החליטו לא להתערב. כן? אני מציע לכל אחת ואחד לקרוא את פסק הדין הזה, משום ששם, דרך פסק הדין הזה ניתן להבין ולהצדיק גם את התקנות אצלנו ואת שינוי התפיסה בתקנות אצלנו. אני מקווה שגם אצלנו אכן יאמצו את, ה,
את הגישה של בית המשפט העליון של בריטניה. אנחנו רואים שם גישה בהחלט יותר קשוחה מבעבר לגבי מחדלים של בעלי דין, וזה מתיישב בדיוק עם מה שאמרתי, ההתחשבות באינטרסים של כלל המדיינים והתחשבות במגבלות של משאבים. הנושא האחרון שאני אתייחס אליו הוא תחולת התקנות, העקרונות היסוד, על הליכים שנפתחו לפני ראשון לראשון 21. זו נקודה שלטעמי שוכחים אותה. תראו, התקנות הרי נכנסו לתוקף ראשון לראשון 21. אבל בתקנה 180 ג'1 נאמר במפורש שתקנות מסוימות מתוך התקנות החדשות, כולל עקרונות היסוד, תקנות 1 עד 5 א', יחולו גם על הליכים קודמים. לטעמי, יש לכך, אמורה להיות לכך, השלכה משמעותית ביותר. מדוע? משום שהיום יש לנו תובנות חדשות, תפיסה חדשה, זה צריך להוביל לפרשנות חדשה, גם של התקנות הישנות, ולעיון מחדש, לטעמי, בפסיקה ישנה של בית המשפט העליון. פה יש הצדקה מלאה לבוא ולבחון האם פסקי דין ישנים של בית המשפט העליון, כולל לגבי תיקים שנפתחו לפני ראשון לראשון 21, האם ההלכות שנפסקו בהן עדיין עומדות בתוקפן. כלומר, פה אין לנו את הבעיה של מי שזוכר שהייתה לגבי סעיף 10 של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שימור הדינים, כן, שמירת הדינים, כן, בגלל שפה נאמר במפורש שעקרונות היסוד יחולו גם לגבי תיקים ישנים. לסיכום, התקנות החדשות מביאות בחובן שינוי תרבותי, אני מאמץ בהחלט את המושג האנגלי, אינני נזקק למה שהדיקן שאל, רפורמה או מהפכה. יש ביטוי של אבותינו, ביטוי יפה מאוד, דין פרוטה כדין מאה, כן? התקנות החדשות אומרות לנו, לא במילים אלה, אין דין פרוטה כדין מאה. המשאבים של מערכת המשפט צריכים להיות מחולקים בהתחשב במשקלן השונה של התביעות, בסכומים, בערך שלה, ערך לא רק מבחינת סכום, כן? אם כי המרכיב הסכום אני חושב הוא הכי פשוט, כן, לבחינה וליישום, כן? לא עוד דין פרוטה כדין מאה. אני מסכים, יאמרו לי, יש בעיה של גישה, שאני מאמין שבהחלט צריך להחליף דיסקט, כן? גם אצל עורכי הדין, גם אצל השופטות והשופטים. כך עולה במפורש מן התקנות החדשות. ואני מקווה שאכן כל השחקנים במערכת המשפט, כל השחקנים במשמעות הרחבה, אכן יחליפו דיסקט ויפעלו בהתחשב באותן שתי תובנות שציינתי, מגבלה של משאבים, התחשבות באינטרסים, לא רק באינטרסים של בעלי הדין בתיק הספציפי, אלא התחשבות באינטרסים של כל בעלי הדין. תודה רבה.